אל תגביל את עצמך. פוסט נגיש לכולם. הפוסט הזה הוא שונה. הפוסט הזה הוא אחר. לא כמו כולם. זהו פוסט עם צרכים מיוחדים. יהיו שיעיפו מבט חטוף ויפנו מיד את העיניים אל הבלוג הבא. יהיו שיחייכו במבוכה וימשיכו לקרוא מתוך כבוד ונימוס. ויהיו כאלה שעוד מרחוק יעברו את הכביש. מה היא חושבת לזאתי? אנחנו באנו לענות, והיא מתחילה להרצות לנו פתאום על לקבל את השונה בחברה, מנסה לשנות סטיגמות על הבוקר. לא מספיק שלילד שלנו יש כמה שיעורי חברה כאלה בבית הספר, ולפעמים גם תערוכה בנושא במסדרון. מה נראה לה? שנשנה התייחסות שטבועה בנו כל כך עמוק? ועוד כשבחוץ 40 מעלות? תעשי טובה, אנחנו בדיוק מתארגנים לצימר שהזמנו. כן, גם אותי, עד לא מזמן, התחום של אנשים עם מוגבלויות לא ממש העסיק ביום יום. המפגש היחיד היה בהימנעות מלחנות בחניית נכים, ובעבודתי במשרדי הפרסום על סרטי פרסומת למען הקהילה, המכונים פרו בונו, ולהם מחכים כולם. זוהי הדרך הקלה ביותר לזכות בפרסים על יצירתיות, היות והפרויקטים הללו לרוב בהתנדבות, והלקוח לא ממש יכול להכתיב ולהרוס. וגם קל מאוד לרגש בנושא. מה הסיפור? סרט בשחור לבן, שיר סוחט דמעות, ילדה קטנה מחזיקה דובי, וצווחות של אבא מפחיד ברקע. קדימה, כאן, אנחנו בדרך. הרפלקס הראשוני שלי בפגישה עם אנשים כאלה היה תמיד לחלוף על פניהם בחטף, כאילו היו שקופים, ולהרגיש בתוכי התכווצות קטנה ואי נוחות. בשנה האחרונה התקרבתי לנושא מכמה כיוונים. אחי התאום אורן החליט לחסוך בדלק והחל להשתמש בכיסא גלגלים מפאת בעיה רפואית מסוימת. לפתע המילה הזו, נגישות, הפכה נגישה וחלק מחייו ושפתנו פתאום. מהר מאוד הבנתי שכדי לפגוש את אחי לקפה, בית הקפה צריך להיות נגיש. הווה אומר רמפה, מפתן דלת רחב ושירותי נחים, אחרת אשתה אותו לבד. ואם אני רוצה שיבוא אליי לארוחה בביתי, אני צריכה דירה עם מעלית, אחרת אצטרך לאכול לבד את מה שבישלתי. לא אחיש. המעבר לאח ולאבא על 4 לא היה קל רגשית לכולנו, למשפחתו ולאחיו. עיקר הדאגה כנראה היה מה יגידו הזה. דווקא הוא החצוף לקח זאת ברוח עניינית כהרגלו. אבל אני זוכרת משפט מדבריו שהיכה בי חזק, שבישיבה על כיסא גלגלים אתה מאבד בבת אחת 50 סנטימטר מגובהך. פתאום הביטוי של דיבור בגובה העיניים הפך ליטרלי כל כך וקיבל משמעות אמיתית. זוכרת אותי נמלאת זעם פנימי מהמחשבה שהכי צריך פתאום לשאת את עיניו למעלה לאנשים, ביניהם כאלה שלא ממש ראויים להערצה מכל סוג שהוא. למזלו, ויעידו זרים, אחי הוא אדם בעל שיעור קומה גם כשהוא יושב, ולקריזמה האישית שלו אין שום מגבלות. כיזם הייטק סדרתי הוא הקים לפני מספר שנים את By the People, חברה העוסקת בהספקת פתרונות טכנולוגיים לחברות והקמת מיזמים שירותיים וטכנולוגיים. בחברה יצרו מסלול מיוחד, הנקרא מסלול המראה להייטק, שבו אנשים עם לקויות ומוגבלויות נקלטים כעובדים מן המניין. המפגש הנוסף שלי עם התחום הגיע מאתר אביליקו, האתר המקיף בישראל לכל תחום המוגבלויות. כקופירייטרית נתבקשתי למצוא עבור קונספט פרסומי. כבר עם תחילת העבודה על הנושא הרגיש, היה לי ברור באילו מילים לא אשתמש. לא במילה שווים, ולא שוויון, ולא זכויות, ולא יכולים, כי אלו הן מילים שמבקשות, מילים שמרחמות, מילים שהפכו להיות שקופות לחלוטין ואיבדו מזמן מיעילותן. הדבר האחרון שהאנשים הללו מבקשים זה את הרחמים שלנו, תוך שאנו נוגסים בסושי באירוע התרמה. הבקשה העיקרית היא שנסתכל עליהם בגובה העיניים. אל תרחמו עלינו, זה מתנשא. זה שיש לנו מגבלה רפואית בתחום אחד, לא בהכרח משליך על שאר היכולות שלנו. זה שאני יושב בכיסא גלגלים, לא אומר שאני לא יכול להטיס קדימה את האתר העסקי שלך באמצעות שליטתי המרשימה באינטרנט. תתייחסו אלינו בצורה עניינית, רלוונטית. אולי תגלו פתאום שיש לנו ראש מבריק משלכם, ויכולות מדהימות שאסור להחמיץ, וכדאי לנצלן לטובתכם. כך הגעתי לסיסמה, אל תגביל את עצמך. סיסמה הטוענת שלמעשה המגבלה האמיתית היא אצלנו, בראש שלנו, בראייה החסומה שלא רואה מעבר, בחשיבה המקובעת, הסטריאוטיפית והמיושנת, הנובעת בעיקר מפחד ורתיעה מהלא מוכר. הסיסמה פונה גם למעסיקים שלא יגבילו את עצמם לסוג קבוע ומוכר של עובדים, ויפתחו את הראש לעובדים רעננים, שאולי עובדים קצת אחרת, אבל מביאים בדרכם הייחודית תוצאות. והיא פונה גם אל אותם האנשים עם המוגבלות, שלא יגבילו הם את עצמם, ויפתחו לערוצים חדשים,
שיקדמו אותם בתחום החברתי והתעסוקתי דרך אתר הביליקו. משם נקראתי לסייע במציאת שם וסיסמה למיזם בנושא קידום תעסוקה של אנשים עם מוגבלות במשק. בחרנו בשם המעגל הפתוח, עם הסיסמה זה משתלב. גם פה הייתה מחשבה לפנות לאנשי העסקים בפנייה עניינית, שלא מבקשת טובות ורחמים, אלא מייעצת להם לבחון משיקולי כדאיות, דהיינו כסף, את התרומות והרווח שיכולים להעניק עובדים כאלה. אני לא מצפה שאחרי הקריאה תקימו קול צעקה או מחאה. מספיק אם יש בין הקוראים אנשי עסקים שיפתחו את ראשם ואחר כך את דלתם. ואם יש פה במקרה בעלי בתי קפה או אולמות בידור, תוודאו שהם נגישים, כדי שכולם יוכלו לשתות קפה וליהנות. מה, אין לכם רצון להיות נגישים לרווח גדול יותר? חשבתם כמה אוהבי קפה, אוהבי מסעדות או אוהבי תרבות ובילויים בכלל אתם מפסידים כל יום רק בגלל שאתם לא נגישים? מילותיי אלו החלו להיכתב בסמיכות למרד הקוטג'. אמרתי לעצמי שאולי אם הצלחנו להזיז את הגבינה, נצליח להזיז גם איזה 3 או 5% בחשיבה שלנו. היום, כשהפוסט עולה, ישנה תחושה כללית של התעוררות חברתית גורפת בהרבה תחומים ומובנים. אז אני בסך הכל לוקחת טרמפ ומבקשת להוסיף עוד מלחמה אחת שכדאי לנו לנצח בה. אלו הם הצרכים המיוחדים של הפוסט הזה. באמת, לא חייבים קבוצה בפייסבוק בשביל זה. צריך רק לשנות את המבט. היום, כשאני רואה אדם עם מוגבלות כלשהי ברחוב, אני משהה את מבטי עליו לכמה שניות במכוון. מנסה להסיר את תחושת המבוכה ולראות את האדם שמעבר. זה נראה לי הרבה יותר מנומס. מנסה לא להגביל את עצמי. שולי.